זו השליחות כנראה. זה לא כנראה, זה בדיוק נראה לי, לא סתם השאיר אותי הקדוש ברוך הוא בחיים, אתה יודע. זה ברור לי שאני נס. אני הייתי צריכה לא להיות בחיים, כאילו מי שרואה את הרכב, לא יוצאים משם אנשים בחיים, במיוחד נהג. כל הצד שלי מעוך מתחת למשאית, כאילו, מצאו אותי יושבת. איך בדיוק? איך בדיוק? זה... באו עם שקית שחורה לפנות אותי. אני כל כך מאמינה ביכולות שלה, כי ילדה כל כך עם אופי. ברור שצריך את האמונה בקדוש ברוך הוא, ולא יש את כל הכוח, כן, הקרינה בשביל סיגי לא טוב. כי לעבוד בפיזיותרפיה ולהרים את הראש, זה לא מובן מאליו. זה פה כמו יולדת. תראי איך היא מרימה את הראש, סיגי. הרבה יותר הכרה. נו. קדימה ואת הרגל. תביא את הרגל, רגל לאמא. קדימה, קדימה, קדימה את הרגל. תביא את הרגל קדימה. אני לוקחת אותך רגע אחורה. אנחנו נעשה את זה קצת יותר מהר ואת מביאה רגל קדימה. בואי נביא רגל קדימה. נביא רגל קדימה. רגל, תביא את הרגליים. כן. כשאני בדאון ואני אומרת, מה זה? אני רוצה את הילדה שלי בחזרה, עם הכל. אז אני אומרת, איך אני יכולה להיות חזרה כלפי הקדוש ברוך הוא? אני מסתכלת בתמונות שלה שהייתה בטיפול נמרץ, ואני אומרת, ככה, איך את אומרת דבר כזה? הרי הילדה הזאת יצאה ממכונת הנשמה, ואיך היא הייתה ואיך היא עכשיו, אז בטח שיש התקדמות. אומנם, אנחנו מטבענו רוצים שהדברים יהיו ככה, מהר. אבל אין אחד גם שלא מגיע לכאן, וכל יום הוא דווקא רואה שינויים. דלי, כל הכבוד! עוד למעלה, עוד, את יכולה, קדימה! איזה ילדה חזקה! עכשיו במציאות הזו, לא פשוטה. אני עזבתי את כל העיסוקים שלי, שהיו לי עיסוקים 28 שעות ביממה, לא 24 שעות ביממה, אני פול טיים ג'וב. ועכשיו אני יודעת כן לעשות סטופ ולהגיד לכם, זה עכשיו הדבר החשוב ביותר. כאילו אין לי פה עניין של... יש סדר עדיפות בחיים, והמטרה שלי עכשיו זה באמת להחזיר את דלי בחזרה לחיים, זה המטרה. אני אראה לכם ככה שתבינו איך ראיתי את אדל חיה, כן? בפעם הראשונה בטיפול נמרץ. ככה ראיתי אותה. מחוברת למכונת הנשמה עם ראש כפול, מחופל, לא יודעת איך להגדיר את זה, נורא. שראיתי אותה, עמדתי, זה היה שבועיים, זה פשוט לעמוד עם ספר תהילים, ולבכות ולקרוא, ליפול ולקום, עד שבאמת יום אחד אמרתי לעצמי, ברוך השם יש לי עוד ילדים. להיכנס למראה שחורה זה לא ייתן לי כלום. אני חושבת שהקדוש ברוך הוא גם לא ירצה את זה. קודם כל היא הילדה שלו. הוא הביא לי אותה. אחרי זה היא המתנה שלי. ואני חושבת שהקדוש ברוך הוא רוצה ברפואתה בדיוק כמו שאני רוצה את ברפואתה כאימא שלה. ואני צריכה להבין מכל הניסיון הזה, כן, איך לקדם את המהלכים לרפואתה השלמה, וזה לא פשוט. וגייסתי את עצמי באמת בכל הכוחות, וגם אמרתי לרפי בעלי, שאנחנו מפה רק צומחים. רק טוב, שמחתי לבשורות טובות. עם כוחות כאלה. תודה ממיץ. זה מפליא. אני כל כך מבינה שזה לא בידיים שלי. זה לא בידיים שלי. אני עושה, זה ההחלטה שלי לא לדעוך, זה בא ממקום של לשרוד, נכון? מה את אומרת? מי כמוך יודעת. אני חושב שמה שאת עושה פה זה שווה הכל. אני גם שמעתי דברים שלא שמעתי כשפגשתי אותך. בטח, וגם התרגשתי עדיין, למרות שידעתי חלק מהדברים, זה עדיין עובד. שאת צריכה עזרה עם העניין של בית לוינשטיין? לקדם את אנחנו לוחצים ממשרד הבריאות. במקרה שלו זה, אנחנו יוצאים לתקשורת, עושים מזה רעש. זה, אתה יודע, הדבר האחרון. 054,
620, 7143. בכיף, נשארתי, אמרתי, לא מעניין אותי. תודה, תודה. אני עם חום, אמרתי, לא מעניין אותי. קיבלנו מכתב שמבחינתי הוא מאוד מאוד קלגסני, מעכשיו לעכשיו, תוך 24 שעות. אתם צריכים להתפנות. והיינו צריכים ממש במהירות להיעזר, לזכור שירותי משפט של עורכי דין, וללכת לבית המשפט כדי שיכריע בעניין הזה. עוד שניתן לנו תאריך השחרור, ניגשתי למנהל בית החולים ושוחחתי איתו, ואמרתי לו שלמעשה הסיבה היחידה שאנחנו לא נוכל להתפנות בתאריך השחרור, זו הסיבה הפשוטה ביותר שזה בירוקרטיה. אנחנו למעלה מחצי שנה מנהלים משא ומתן עם המוסד הכי בירוקרטי במדינת ישראל, שזה ביטוח לאומי. להביא את אדל במציאות כזו הביתה, צריך להיות מאוד מאוד אחראים ולהסתכל על כל האפשרויות ועל כל הדברים שעומדים בפנינו. בסך הכל זה מסע, זה לא ברור, אנחנו לא יודעים לאיזה כיוונן אנחנו הולכים. כמובן שלאדל גם, ברוך השם, יש עוד אחיות בבית, וגם להן מגיע לחיות ברמת נוחות שלה הם הורגלו, באותה רמה פחות או יותר. וזהו, אנחנו מבקשים מהמדינה הערכה של עוד כמה חודשים להנגיש את הבית. ומה עם אוכל? כן? לא, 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 תביא את סבתא. אז אני אחשוב ואני אציע לך איזושהי עוגה, בסדר? בינתיים את צריכה לאכול ולשתות כדי שאני אוכל, שתוכלי בכלל ללכת לגן. אמא קראה לעבודה שיצרה ציפור החופש. אני מסברת את כל מחשבותיה. תסתכלו טוב. קודם כל היא מאפיינת את האופי שלי. היא לא משהו שגרתי. שילוב של חומרים שונים שנותנים ככה חופש ועניין, ולא את הדבר השבלוני והשיגות. תראי, כל אחד עושה את העבודה בהתאם, אני מאמינה שזה בהתאם לאופי שלו. לי זה עשה כיף. בואו מאחורה, תסתכלו. זה לא משהו שאתה יכול לראות במציאות, אבל זה נותן הרבה חופש ודמיון. וזה גם מסמל אותי, שיש לי חשיבה חיובית, ואני חושבת טוב, וזה ססגוני. טוב מותק, טוב, בסדר גמור. תביא לי שנייה את סבתא, רק אני אגיד לה שלא צריך תרופה עכשיו. רגע, כן, אני רוצה ללמוד לעשות אותה, אבל עכשיו את מפריעה לי, כי אני צריכה ללמוד לעשות אותה, טוב? אל תדאגי, חבל על הזמן, את תקבלי סחחורת מהעוגה הזאת. טוב? ביי. הילדה הזו היא נפגעת טרור, חיה, נושמת וקיימת, ומראה סימנים לחיים. לצערי אני נתקלת בסיטואציה שפלה, בזויה, שאני צריכה לעמוד פה בתור אם, ולהילחם על משהו אנושי, משהו שאני אפילו לא צריכה להסביר אותו. הרי הילדה הזו שוכבת בבית לוינשטיין, לא בעקבות מחלה, אלא עצם בגלל זה שהיא יהודייה, ריבונו של עולם. מדינת ישראל צריכה להגן עליה, ואני כאימא יגן עליה בחירוף נפש. סליחה, איפה כבודה? איפה כבודה? היא צריכה להגיע לבית ערוך, לבית מוכן. אנחנו מונים להגיע הביתה. הבית זה המקום הכי טוב עבור הילדה הזו, ולשם אנחנו רוצים להגיע ונגיע בעזרת השם. אבל חבר'ה, תאפשרו לנו עם כל הציוד שהיא אמורה לקבל, תאפשרו לנו להנגיש את הבית בצורה הראויה. סליחה, עם כל הכבוד, אמנם יש לי כתפיים רחבות, אבל יש גבול לכתפיים שלי. נקודה. שנייה, לדמות בעיניים. מה זה? יש גבול לכתפיים שלי, עם כל הכבוד שאני זה הזוי ו...
קדימה, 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 קדימה. יופי, תדחפי, תדחפי. עוד למעלה, עוד למעלה. את יכולה, מקסים, מקסים. כל הכבוד. עוד הפעם. ובמציאות כאלה יש כל כך הרבה ניסים והפתעות שאף הרופא הכי, את יודעת, הידען הגדול לא יכול לומר לי שום דבר בעניין המוח. ובכוח המילה, העוצמה של התפילה, את תבואי, כל העולם מחכה לה, בואי הביתה, כל העולם מחכה לה, זה לא יכול להיות נונה אחרת. תסתכלי עליכם, תסתכלי עליכם,